יודע שהסבא מכיר למה אומר. יש לך יצר רע? בטח, יש לי יצר רע גדול. תעצוב את העיניים, חשוב עוד 10 שנים. אני אשם יש לי יצר רע לראות סמארטפון. סמארטפון, ואני יודע שאם אני מסתכל בסמארטפון, אני מטמא את העיניים שלי. תורה לא נכנסת. תורה, התורה וקדושה זה ביחד, קדושה ומלכות. קדושה זה קדושה, ומלכות זה התורה. קדושה זה קדושה, ומלכות זה התורה. אי אפשר בלי זה, זה בלי זה, אי אפשר. זה הולך, קדושה ומלכות, זה הולך ביחד. קדושה ומלכות. אתה רוצה תורה מלכות, אתה חייב קדושה. מי שאין לו קדושה, רבותיי, זה מקיא אותו החוץ, השם ישמור ויציל. אדם שאין לו קדושה, הוא מרגיש שהוא לא קשור לתורה, למה? כי אין לו קדושה. אז התורה, התורה, אמרה בסרט תענית דף זין עמוד א', התורה יורדת למקום נמוך, כן, אדם ששובר, אדם ששובר, וואי. תקשיבו טוב. לוט, כל יום, אומר הסבא מכלם, כל דבר שיש לך תעצום עיניים, מה יהיה עוד 10 שנים? אתה עכשיו מתלהב מהחברים שלך, מהחברה הטובים, מה שנקרא, כן, פה, שם. עוד 10 שנים, מי תתלהב? אתה תתחנן להכניס את הילדים שלך לישיבה טובה, או לתלמוד תורה טוב, אז אתה תקנה בחברה הטובים, שברוך השם, יש להם בית של תורה, ויראת שמיים תורה, אתה תתחנן להיות, ואתה תראה את עצמך כמו סמרטוט, לא יודע, לא גמרא אחת נורמלית, לא יודע, אפילו משניות, לא סיימת פעם אחת משניות אפילו בחיים שלך, בן 30 לא סיימת משניות, לא סיימת גמרא אחת נורמלית, כל המטרה רק מנשנש, מדשנש כאן, מדשנש כאן, עוצר טרפים, לאן אתה עושה, לאן שאתה מגיע, אחי, אני איתך. סמרטוט מהלך, כמו סמרטוט מהלך, סמרטוט, משעמם לי, משעמם, כמו סמרטוט, אין לך שום דבר של עצמך. מה הפלא שאם יש איזה משהו קטן, אתה רוצה להיות חייל כבר, ואם לא היה לך אבא ולא היה לך יד רשימה, מזמן הייתי בצהל. אתה לא מכיר אותי, אחי, אני מגיע לצהל, אחי, משטח את העסק. פוחד מג'וק שנכנס לשירותים. אותו מדלג, כולה ג'וק. הוא אומר, לא, אני לא מפחד, אני מגל. שמענו. אני מגל, ראיתי איך אתה אוכל, ממש באמת מגל. ואחד לשירי, תגיד את אלה שמפנים את השולחן בלשבת, המעשה ולכל המחנות. ניגל. אל תהיה סמרטוט. תעצום את העיניים. תסתכל, עוד 10 שנים אתה תהיה סמרטוט. אשתך תסתכל עליך, תראי אם התחתנתי עם איזה בטטה. דבר נורמלי לא יכול להגיד לי. זה מה שאתה הולך לילדים, מה יכול להיות לילדים? תגיד מה תורה. לא תורה? תראו. יאי, לפני 10 שנים, הייתי בחור, הייתי בלשיסי, יש לדרם, מצחיק. אני לא תחרר מה הוא אמר. ואשתו אומר, דפת, התחתנתי. אני לא מאמינה. אז זה נאמר בשקנתה אישה קנה בעלה. זה מוקרת אותו לישמעאלים. רבותיי, אתה תהיה סמרטוט. אתה הולך אחרי החברים של משעמם, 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 מה עושים? חיילים בטח כיף עכשיו, מעניין מה הם עושים עכשיו, מעניין מה הם עושים עכשיו, תאמין לי, באמת לסוע, בא לך לסוע? בא לך לסוע? בוא ניסע. לא ניסע סתם, בוא נקרא להם סנדוויץ'. בוא נקרא להם סנדוויץ', נביא להם קלפים של רבנים, שאולי להם משעמם, אולי פוגים. בוא נקרא לסוע, בטח לסוע, בטח עושים. מה זה עושה טרמפ, מי זה המשגיח? מה, איפה הלכתם? לא, הדרשה פה שלו, אדון סגל. הוא בחול, כן, הוא רצינו לחול לסוע. בדרך לנדבג. רבותיי היקרים, די, די סמרטו, די, תעשה משהו בחיים שלך. מה אתה קם ב-12, זה לא מפריע לך בכלל. אם אדם מסכן, קם ב-12 וליבו כואב, יש לך, אדם קם ב-12, אמר... זה צהריים או לילה? הלכתי לישון באחד, מה? מה, רק 45 דקות? מרגיש דווקא טוב? תסתכל בחלון, מי הדליק את האור? השם מזורחת, השמיים בהירים, אין שערים. איזה בושות, הוא קם כמו בטטה. יש כאלה גמלים, מכיר את הגמלים? תלת ידיים. יש משהו לאכול. תלת ידיים, נטלתי. אתמול. אני תופס גם להיום. מה המשכית? התפללתי. יודע לה? הוא קרא לפני 10 דקות, אתה רואה אותו אחרי 20 דקות, נפל, התפללתי. איפה התפללת? התפללתי, נו. מה, אתה נהיה משגיח שלי? התפללתי, אני אומר לך. מה, למה אתה, מה, חשבון שעם אלוקים, התפללתי. בוא תראה את היד שלי, התפללתי, לא רואים, נמחק. התפללתי. אז אתה רואה אותו, בא לזה בית הכנסת, 10 דקות לפני השקיעה. מניח, מה אני עושה לחבר'ה האלה?
אומר לו, רבנו, תראה, שינו לך את הרבנו תם. השערות באמצע ובצד של הרבנו. תראה מה זה, החליפו לך את... החליפו לך את הרשי ברבנו תם, ואז הוא אותו... צוחק, מסתל. איזה סמרטוט זה עכשיו, עכשיו בכלל חורף, אדם קם ב-12, נגמר היום, כאילו עוד שעתיים שקיעה, כמו שקיעה, עוד שעות, 4 שעות שקיעה. איזה סמרטוט זה. בטח שהוא צריך לצבא, כי הוא מרגיש אפס, והוא באמת אפס. כי הוא לא קם. אז אם אדם לא קם בגלל שיש לו יצרה, בסדר, אבל אם אדם לא קם, יאללה, הכל טוב, הכל טוב אחי, הכל טוב, הכל... סמרטוט, נשאר סמרטוט, יאללה, סמרטוט שטויות, יאללה, משגיח, בסדר, שמענו עליו, יאללה, ראשי ושש, שמענו על הישיבה הזאת, שמענו על הישיבה הזאת. רוצים פרקים. זה סמרטוטים. לא מדבר על אותו בחור אישית. הוא באמת בחור טוב. רבותיי, תקשיבו טוב, חבר'ה, תפסיקו עם השטויות. לא, לא, אתם לא מדבר אישית לכולם. בחור עכשיו, בפרט עכשיו, הם לימדו אותנו, החיילים כן למדים אותנו. מה זה אחיות? אמרתי, אין דבר כזה שחייל יכול לקום באחד. לקום... מפקד. מי לקח את המקלחת פה? אתה יודע, זה נייד המקלחת. אין מים במחם. אין מים במחם. איזה מחם, אחי? עושים אותך בתותח, אי אפתך... תקשיב טוב. אני הבטחתי שעשה ברבע לשתיים, האמת, עדיין לא אמרתי דברות, ויש לי גם שתי סיפורים.